המטרה היא לגרום לך לרגע, מה האמת? עד שתקבל סחרחורת, זה כאילו תקבל סחרחורת, זה כאילו קיבלת קטע, כי מה זאת אומרת לקבל סחרחורת? לקבל סחרחורת, הכוונה שכבר לא תבדיל, איך שאומרים, בין ארור המן לברוך מרדכי, אוקיי, לא תבדיל בין ה... כאילו, דתי ולא דתי כבר יראה לך אחד, אבל זה לא יהיה בגלל שקיבלת סחרחורת, זה בגלל שקיבלת שכל, כי אתה תבין ששניהם אחד, אתה תבין את זה, ואז לא תהיה לך שאלה, תבין? אל תנסה לאחז, תנסה להבין, כאילו, מה אכפת לך מה אני חושב? אתה צריך שזה יבוא מתוכך. הנחת היסוד שלך שאנחנו יכולים להבין הכל? לא, זה בדיוק מה שאני אמרתי לך בהתחלה. קודם כל אני לא מניח שום דבר. אני, דרך אגב, הדבר היחיד שאני מוכן לשלול אותו, שום דבר אני לא שולל. רק דבר אחד אני מוכן לשלול, שאומרים לי, האם אתה מאמין באלוהים? על המילה מאמין אני שולל. אין מאמין, זה הדבר היחיד שאני מוכן ללחם בו, אוקיי? לכן אמרתי סלש יודע. בסדר, לא, אבל זה כבר שתי שאלות, זה כבר שתי שאלות אחרות. לא, כל דבר אני מוכן להגיד, תקשיב, אולי, מי יודע, ההפך נכון, לא, המילה מאמין, אל תבזה אותי. על החתיכת כבוד שיש לי, אל תגיד שאני מאמין, חס וחלילה, לא מאמין שום דבר. עכשיו, אתה שואל אם אני מניח, אתה עוד פעם מנסה לבדוק מה האמת שלי. האם אני אליעד מניח שאפשר לדעת או לא? אני במקרה לא מניח, אני מדבר איתך ממקום של הבנה. אבל אתה לא צריך להאמין לי. אתה צריך לבדוק. אל תניח, מה אכפת לך מה אני מניח? תשאל, אליעד, האם אפשר? אם כן, תוכיח שכן. אם לא, תוכיח שלא. מה אכפת לך מה אני חושב? זה גם לא משנה, דרך אגב, יכול להיות שאני חושב משהו מסוים, ואני אוכיח לך את ההפך שלו. למה? כי זה לא משנה, אני בעיקרון אוכיח לך את ההפך של מה שאתה חושב. זה לא משנה בכלל מה זה. המטרה היא זה לגרום לך להתחיל לעשות לופים. אולי ההפך זה נכון, אולי ההפך זה נכון, אולי ההפך זה נכון, עד שתגיע להשתברות, שתגיד וואלה, גם ההפך הוא נכון. מן הפואנטה? הפואנטה, וכשתביא, ואז אתה תגיע לזה הנקרא הבנת האחדות לצורך העניין. אם אתה בשכל שלך, בשכל, תהיה מסוגל לקחת כל שני דברים הפוכים ולהסביר למה הם דבר אחד, זה נקרא שהבנת מה זה אלוהים. זה בעצם חוויית האלוהים, זאת חוויית האלוהים. היכולת שלך לחוות את האחדות. מה זה נקרא לחוות את האחדות? שאתה כל, איך אתה חווה? באמצעות ההבנה שלך. נגיד שאתה קורא שמישהו מת ואתה קורא שמישהו נולד, אתה חווה את זה אחרת. כי אתה בשכל מפרש שמישהו נולד זה משהו אחד, מישהו מת זה משהו אחר, כן? הרעיון הוא שאם אתה בשכל שלך, בכלי שמאבד את האינפוטים, אתה תצליח להגיד, רגע, נולד ומת זה אותו דבר, אז אתה תחווה את זה באחדות. זה נקרא שאתה תחווה את אלוהים שבדבר. אתה תחווה את העין. מה זה עין? עין הכוונה חוסר הגדרה. אתה תחווה את הדברים לפני שהם הוגדרו. הרעיון הוא שאתה צריך לחפש, תבין, זה שינוי פאזה, כן? זה להפסיק לשם מה הוא חושב, מה הוא חושב. זה מה אני חושב, מה האמת. מה אכפת לי מה הוא חושב? מה אני חושב? אם אני לא יודע, אז אני לא יודע. אבל לא אכפת, נגמר מה מישהו אחר חושב. נגמר מה לימדו אותי, מה חשבתי שאני חושב, מה נדמה לי. אבל אני בשכל שלי לא מצליח להבין מאיפה הכל התחיל. ההתחלה מאוד פשוט, מאוד פשוט. הרי יש פה משהו, יש פה לא יודע, תקרא לזה חלום, מטריקס, מציאות, חומר. אתה בחור אינטליגנט, בוא נתקדם לתשובה, תסתכל. אז אני אגיד לך, אני התשובה שלי שאלה. לא, אני התשובה שלי שהשאלה לא נכונה, אני אסביר לך שהיא לא נכונה. התשובה שלי שאחרי שנים של חיפוש, אני הגעתי לאיזושהי תובנה, שאני כבן אדם, יצור מוגבל, ולא יכול לתפוס את הדברים האלה, ואני חי במשך שנים. עם ספק בלב, שאולי אתה יכול ואתה לא יודע. עם ספק ועם תחושה לא נעימה של, וואלה, אני מוגבל. לא, אבל לא נכון. לא מבין, לא יכול להבין. אתה חי עם תחושה. אני חי עם התחושה הזאת. כי יש בתוכך, לא מציקה לי, אני אסביר לך למה. היא מציקה לך רק בגלל שאתה רוצה להבין. אם לא היית רוצה להבין, מה אכפת לך שאתה לא מבין? נכון? נכון. עכשיו, אתה רוצה להבין כי אתה לא בטוח שאתה לא יכול. אוקיי. אני אומר לך, אם היית בטוח שאתה לא יכול להבין, לא היית רוצה להבין. אין אפשרות, אין אפשרות. לא, אבל אתה אומר, נכון שאני לא מבין, אבל אולי יש איזה משהו שאני מפספס בסיפור. נכון? תבין? לכן זה ממשיך להציק לך, לא משנה מתי זה תמיד, אולי יש ואני לא יודע, אולי לא ניסיתי, אולי אם אני הולך לשם, אולי, תבין? אז קודם כל כעיקרון, אתה לא בטוח שאתה לא יכול להבין. כי אם היית בטוח, לא היית בא. אם היית בטוח שאתה לא יכול להבין, לא היית שואל אותי שאלות. עזוב, אני בטוח שאני לא יכול להבין, מה אכפת לי מה הוא אומר? נכון? אם אתה שואל אותי שאלה, זאת אומרת שאתה לא בטוח שאתה לא יכול להבין, נכון? יפה. אפילו אם אתה חושב לשאול אותי שאלה, בסדר? אפילו אם אתה חווה, אפילו אם אתה ממשיך לשאול בתוך אחת השאלה, זה אומר שאתה עדיין חושב שאולי אתה יכול להבין.
אם אתה בתוכך חווה את השאלה, זה אומר שאתה חושב שאולי אתה יכול להבין, כי מי אתה בטוח שאתה לא יכול להבין, מאיפה צצה השאלה? טוב, אי אפשר להבין, למה אתה, למה? אתה לא עושה דברים לא תכליתיים, אז אם אתה בטוח שאתה לא יכול להבין, למה אתה בטוח חווה שאלה, אוקיי? עכשיו אני אתן לך את התשובה איך להתקדם. אתה שאלת איך אפשר להבין למה העולם קיים, נגיד, בסדר? יפה. תשים לב שהמשפט הזה הוא משפט מורכב. הוא משפט שהוא, כבר יש בו כמה הנחות יסוד. תשים לב שכל השאלות שלך יש להם הנחות יסוד. תן דוגמה לשאלה שאתה לא מצליח למצוא לה תשובה. אחת, זרוק, תמקל אותה, תן לנו שאלה בחמש מילים. חומר יש מאין. כן, מה השאלה? איך נוצר יש מאין? התחלה, בדיוק. מה השאלה? לא, תשאל את השאלה, תגדיר אותה, אני חייב שתגדיר משפט. אוקיי, מתוך הנחה שיש, איך נוצר יש מאין? איך נוצר יש מאין? אז קודם כל, מה שהסברתי אלף פעם, עם כל משאול איך, תשאל האם. אז אתה אומר, איך אפשר לומר איך נוצר יש מאין? מי אמר לך שנוצר? האם נוצר יש מאין? בדרך אגב, יש... לא, אבל מי אמר לך שזה נוצר מאין? רגע, חכה, קודם כל, רגע, שנייה. מבחינה מדעית למשל, המפץ הגדול... איך פנים מבחינה מדעית? עזוב, קודם כל אנחנו בעיקרון. בדרך אגב, על השאלה הספציפית הזאת, יש מאמר באתר שאומר שיש מקומות מסוימים שאתה מגיע לדד אנד, אז במקום לשאול איך, תשאל האם. אוקיי, בדיוק על הנושא הספציפי הזה. רון הוא פשוט, כשאתה שואל איך, אתה מניח הנחה, אז אתה שואל איך. אוקיי? תשאל האם נוצר יש מאין? אז ככה, קודם כל בוא נלך שאלה אחת אחורה, האם נוצר יש מאין? עכשיו, גם השאלה האם נוצר יש מאין, גם היא כבר יש בה הנחות יסוד. אתה מניח שיש יהיה, בוא נלך, אתה ככה, אתה מניח שיש יש, אתה מניח שיש עין, אתה מניח שיש נוצר, אתה מניח שהעין קדם ליש, ואז אתה אומר, היש, ואתה גם מניח שההיווצרות של היש נוצרה מהעין, ואז אתה אומר, עכשיו, איך זה נוצר? אתה מניח מלא הנחות, אתה מניח. בכל שיחה יש הנחות, אי אפשר לדבר. ומה אמרתי? אי אפשר לדבר. אז אל תדבר. תקשיב, אנחנו מחפשים את המטה, מחפשים לדבר. רק האמת. יפה. אם מחפשים לדבר, תמשיך לדבר. אם אתה מחפש את האמת, אני יודע, כי אם אתה, כי אנחנו מתחילים לסנדל את עצמנו, כאילו, רגע, אז כל דבר אנחנו חוזרים אחורה, רגע, ומי אמר שיש, ומי אמר שאין, ומי אמר שאולי בכלל העין נברא מה יש. מי אמר? אולי בכלל יש עין, והיש נברא מעצמו, אבל זה לא נברא מהעין. אולי בכלל זה, אולי היש אילץ את העין לברוא אותו. לא יודע, אין לי מושג, אוקיי? תבין אותי, פשוט להתחיל לשאול, ברגע שאתה שואל איך נוצר העולם יש מאין, זה בעצם שקר. זה לא, כי אתה כבר מתחיל להניח הנחות, אתה כבר מתחיל לשקר. הרעיון הוא, אלוהים פירושו מחויב המציאות. ההבנה היחידה שאפשר ממנה לצאת. הלאה, שאפשר עליה לבנות משהו, אוקיי? הרעיון הוא שאתה צריך לחפש מהו הדבר היחיד שאני בטוח בו. לפני שאתה מתחיל לשאול איך נוצר העולם יש מאין, קודם כל תחפש דבר אחד שאתה בטוח בו באופן מוחלט. ואני אומר לך שכשתמצא אותו, במקרה, רגע, שנייה, אתה בטוח בזה באופן מוחלט. חכה, תקשיב. אני אומר לך שאם תמצא אותו, אז ממילא במקרה כבר קיבלת תשובות לכל השאלות. אם תמצא את הדבר היחיד שאתה בטוח בו, תבין, כל השאלות שלך נובעות מכך שאין שום דבר בחיים שאתה בטוח בו. כי אם היה לך X קבוע, אז היית לפיו יכול לגזור את כל הדברים. אבל אין לך שום דבר שאתה בטוח בו, יש משהו אחד שאתה בטוח בו, שום דבר. אז אתה כל הזמן רגע, אתה כאילו מניח איזה הנחה, ואז לפי זה אתה שואל. נגיד לדוגמה, שאתה שואל, איך נוצר יש מאין, נגיד. אתה מניח לדוגמה שיש לנו סיבה ותוצאה. אתה מניח, ואז לפי זה אתה עכשיו, ואתה מניח הנחות, ואז אתה מתחיל לשאול מתוך ההנחות. אתה כאילו מסתבך עם כל מיני, אתה מניח הנחה, יש ביניהם שאלות. אבל כל השכל שלנו, כל הלוגיקה בנויה על משפטי סיבה ותוצאה. אולי. תקשיב, תגיע לוודאות. כך דבר אחד בחיים שתגיע לגביו לוודאות מוחלטת, טוטלית, שאין שום אפשרות אפילו לא תיאורטית שזה... קח את נגיד דקארט, שהוא אמר, אני חושב משמע אני קיים. זה לא נכון. ולא רק משום שהטלת בזה ספק. אם הטלת בזה ספק, אז זה לא נכון. כאילו, אתה יכול להגיד שזה נכון, שאנחנו לא מכירים משהו יותר נכון, שאין לנו אפשרות לחקור משהו יותר נכון. אוקיי, לא מתווכח על זה. יכול להיות שאין אפשרות לחקור משהו יותר נכון. אבל כעיקרון זה לא מחויב המציאות. ויש הרבה סיבות למה זה לא מחויב. קודם כל, כי הטלת בזה ספק. אם אתה יכול להטיל בזה ספק, אז זה לא מחויב. דבר נוסף, אם אתה אומר, אני חושב משמע אני קיים, זה משפט לוגי, נכון? אני חושב משמע אני קיים. זאת אומרת, הוא לא אמר, אני קיים משמע אני קיים.
לא, כי זה לא מוכרח. לא, אני חושב משמע אני קיים. זאת אומרת, הוא עושה לנו הקש. כאשר אתה עושה הקש מדבר לדבר, בעצם זה אומר שהחוזק של הדבר תלוי בדבר אחר. אז הוא עוד פעם לא מספיק חזק. למרות שאני חושב משמע אני קיים, זה משפט לא כל כך חכם, כן? כי מה יותר בטוח? שאתה קיים או שאתה חושב? שאתה קיים. עכשיו, אם אתה אומר, אני מטיל לספק בזה שאני קיים, אז איך אתה יכול להוכיח מזה שאתה חושב שאתה קיים? הרי אפילו זה שאתה קיים, אתה לא בטוח בו. אז תיקח, אני חושב. כאילו, זה כמו, מי אמר שיש פה רכב אדום? מי אמר שיש פה רכב? אם יש פה רכב אדום, אז יש פה רכב. מי אמר לך שיש פה רכב? כי אם אתה לא קיים, אתה גם לא חושב. אם אתה לא תספק בקיומך, אז מה זאת אומרת, אני חושב? אולי אתה גם לא חושב. אתה לא חושב ולא קיים. יש בזה מלא, תבין, יש בזה מלא כשלים. גם ברגע שאתה אומר, אני קיים, ואתה מביא את הכוח שלו מדבר אחר, זאת אומרת שהכוח של הדבר הוא לא נובע מעצמו, הוא לא מחויב, הוא תלוי בדבר אחר, והוא גם תלוי בשכל שלך שמקשר ביניהם. אוקיי, עכשיו, אתה יכול להגיד שאין אפשרות למצוא אמת יותר גדולה, אבל תבדוק, תחפש. הרעיון הוא, תנסה למצוא משהו אחד שתהיה בטוח בו. אתה חייב להבין, בלי זה, חבל על הסיפור. אנחנו יכולים לעשות את פה תיאוריות, אבל אם, כי תבין, בסוף אנחנו, אתה צריך להיות משהו אחד שיהיה לך מוחלט. עכשיו כל דבר תוכל להשוות אליו. רגע, זה מסתדר לפיו? זה לא מסתדר לפיו? מה הבנת אותי? מה הבנתי אותך? כן. אם לא הבנת זה גם בסדר, תגיד מה לא הבנת. לא, אני חושב שאני הבנתי שכמה חשוב באמת להבין משהו, להיות ודאי במשהו אחד, וממנו בעצם לגזור את כל הדברים, רק אני... אם יש משהו אחד שאני מבין, זה באמת שאני... כפה אני קם בבוקר... למוחלטות! אני קם בבוקר... למוחלטות! אני קם בבוקר, אני אומר לעצמי, מה הולך פה? מה זה הדבר? רק שאתה בטוח שיש לך שאלה. אני לא יודע, אני פשוט, באמת, אני מרגיש שאני ככה הולך ליבוד בכל ה... לא אתה, אתה היחיד שמודע על האמת. אני פשוט הולך ליבוד ואני... אתה מכיר מישהו שלא הולך ליבוד? בכל הניסיונות שלי, גם דרך הדת וגם דרך המדע ודרך ספרים ופילוסופיה וכל מה שניסיתי לחקור ולהתעמק ולקרוא והכל, אף אחד לא סיפק אותי. שום תשובה לא סיפקה אותי. כן? כי תשובות זה לא מספק. עם השנים למדתי לחיות, ועם השנים למדתי לחיות... למדת לסבול בשקט, התרגלת לטמפרטורה בגיהנום. בסדר, אבל זה ממשיך לחפור לך. כמו זבוב. זה ממשיך לחפור. עכשיו תבין, כשבן אדם הולך לעבוד בבוקר, זה גם בגלל שהוא לא יודע למה הוא חי. למה הוא הולך לעבוד? למה אתה הולך לעבוד? מה הסיבה? תבין, הוא בורח מעצמו, אין לו כוח לחשוב למה הוא חי. אמר, טוב, בוא נלך לעבוד. בוא נלך איזה מועדון. רגע, למה? מה התכלית? אין לו מושג, טוב, בוא ננסה משהו אחר. הוא בורח, זה בריחה. רגע, לא, אבל מה הבנת בדרך? מה התחדש לך עכשיו בדו-שיח הזה? אני כאילו משנה לך את הכיוון, תבין. אתה רוצה, תבין. אני יכול לתת לך סיפורים מכאן ועד הודעה חדשה, למה העולם נברא, יש סיבה, אין סיבה, אפשר. אבל אני רוצה שזה יבוא מתוכך, שאתה תבין את זה, שזה כאילו אתה פתאום תבין את זה, תבין? שזה לא כאילו מבחוץ שאני מביא לך את השכל. אני רוצה כאילו שיהיה לך כלי שפתאום אתה תבין את זה. כאילו זה, תבין מה? שפתאום זה כאילו יבוא ממך החוץ, להגיד, "או, עכשיו הבנתי." אתה לא צריך שמישהו מבחוץ יכניס לך את זה, שזה יהיה שלך. ואני אומר לך מה הכלי. הכלי זה לחפש את האמת. משהו שאתה לא בטוח בו, אל תגיד אני בטוח בו. תתחיל להיות ספקן בצורה קטסטרופלית. אבל לא בשביל להיות ספקן, בשביל לחפש את האמת. כאילו, בוא נגיד אחרת. בוא נגיד מה ההפך של תראה, אני אעשה לך את זה הפוך. במקום להגיד לך תהיה ספקן, להגיד לך תהיה הכי ודאי. תחפש כל דבר להגיע לוודאות. זה אותו דבר, כי אם כל דבר תחפש להגיע לוודאות, בסוף תגיע לספקנות, כן. בעצם כל דבר, כל מה שאתה שואל, האם לעזוב את העבודה זה טוב, האם לעמוד זה טוב, זה בעצם אותו דבר. אתה צריך להגיע לוודאות במשהו. איך? אתה שואל שאלות. תתחיל, מאוד פשוט. כל דבר שאתה רוצה לשאול מה האמת שזה? מאוד פשוט. אתה רוצה להגיע לוודאות בשאלת כל השאלות. מי אמר ששאלה כל השאלות? אבל בוא נניח, אתה לוקח שאלה מאוד קשה, למה אלוהים ברא את העולם? האם הוא ברא את העולם? שאלה. איפה הכל התחיל? שאלה. איך התחיל? איך? למה? מדוע? מי? מה? מה היה שם? מה התרחש? עכשיו, זו שאלה מאוד גדולה. עכשיו, כדי להגיע, כדי למצוא תשובה לשאלה הזאת, צריך לפני כן, מי שלא מסוגל להבין את השאלות הקטנות, איך להבין את השאלות הגדולות? אם בן אדם לא מסוגל
ביכולת השכלית. עוד פעם, אתה לא חייב לדעת הכל, אני מסביר את זה הרבה פעמים, אתה לא חייב לדעת הכל, אבל אתה חייב להיות מסוגל להבין הכל. אתה חייב להגיע לרמת שכלית, אין מה לעשות, אי אפשר להתחמק. אתה חייב להגיע בשכל ליכולת שכלית שאתה מסוגל להבין הכל, להבין, מסוגל. אתה לא מוכן.